היום היה בחור שיצא באמת פגישת שידוכים, בחורה, שלוש פגישות, ואז היא אומרת לו, בוא תפגוש את אבא שלי. זה לא עובד ככה. טוב, הבחור בא לאבא שלו, אבא שלו יש לו חווה. חווה, בעלי חיים. אומר האבא, תקשיב, אתה רוצה את הבת שלי בכיף. אבל אני מאמין אותך במבחן. אם אתה עומד במבחן, שלך. לא, אתה במבחן, לא אוהבים אותך, להתראות. אומר הבחור, מה המבחן? אומר האבא, אני אגיד לך. אתה נכנס למכלאות של הפרות. אני משחרר שור. שלושה במספר. כל פעם אחד. התפקיד שלך, לתפוס את הזנב, ולו של אחד מהם. תפסת, התחתנת. לא תפסת, אוהבים. אומר הבחור, אין שום בעיה, היה להשם איחוד קודשה ברכם שכינתה, בעזרת השם, השם ייתן לי כוחות. אומר במכלאות, השאר נפתח. יוצא שור, תקשיב, חתיכת שור עם קרניים, שרירי, אשן מהאף, עצבני, הבחור, אימא, אימא, לא, לא. אומר, הבא בתיאות, אבל זה קשה, קשה. טוב, אחרי חמש דקות, נפתחה המכלאה, עוד פעם, זה שור שני. תקשיב, אבא של הראשון, ענק, כפול בגובה, ברוחב, ארבע קרניים, בסדר? אשן מהאוזניים, עצבני, הבחור, בעזרת השם, הבא בתור. אחרי חמש דקות, נפתח את המכלאה, יוצא שור שלישי, כולו רזה כזה, מסכן, זה כן, הולך ככה, הבחור, יש השם, תודה, משה, תודה! בא מזנק עליו, אין לו זנב. לפעמים אתה מפספס הזדמנויות, תזכור את זה. אתה מפספס הזדמנויות. יום עצמאות זה הזדמנות, באמת אני אומר לכם. זה הזדמנות של פעם בשנה, בגדול, שבורא עולם מזכה אותך להתנתק מהעולם, לשבת לשמוע תורה מהבוקר עד הערב. והרצאות, ללמוד תורה זה דבר ענק. אבל אתה יודע, אתה לומד, מעניין אותך יותר, מעניין אותך. פה הרצאות, פאפאפ. שלא יהיה מצב, אני אומר את זה לעצמי, שלא יהיה מצב שאנחנו מסיים את היום הזה בלי איזושהי קבלה. שאנחנו יוצאים עם משהו מעשי, אחרת פספס, חבל. אז כמה שאני רוצה לתת לכם איזשהו מרשם, מרשם לדבר שנקרא שינוי. תבינו שהיום בעולם, מה שנקרא, העולם הכללי, אתה לא צריך להמציא שום דבר. כל דבר שאתה רוצה בחיים, מישהו כבר עשה את זה לפניך. לא צריך להמציא את הגלגל, מה שנקרא. תחפש אנשים שעשו את זה, מה שתרצה, מי להיות גדול בישראל, ועד לצליח בזוגיות, לצליח בחינוך הילדים, בפרנסה, בספורט, בדיאטה, מה שאתה רוצה בחיים, אני חותם לך, יש כבר מישהו עשה את זה לפניך. כל מה שאתה צריך לעשות, בוא נלמד את מה שעשו. אז ככה עשו לגבי שינוי. לקחו אלפי אנשים שעשו שינויים בחיים שלהם, מחזרה בתשובה לדוגמה, ועד סתם, באמת דיאטות, ספורט, לא אכפת לי מה. אנשים שעשו שינוי, לקחו אותם, חקרו אותם, בדקו. מי שהצליח, מה עשה? ולהבדיל, מי שהצליח, שלא הצליח, מה עשה? ויצרו מודל שמי שילך למודל הזה, למעשה יכול להצליח בכל שינוי. אני אתן לך את המודל הזה, בכיף. אבל דבר אחד אני מבקש מכם. כשאני מדבר, תנסו לחשוב על שינוי שאתם רוצים לעשות, או שאתם עכשיו עושים, או שעשיתם ולא הצלחתם. תנסו לזהות איפה אתם נמצאים. יש שישה שלבים, איפה אתם נמצאים בשלבים, ואנחנו נלמד את השלבים, נלמד איך עוברים משלב לשלב, ויהי רצון שהשינוי גם יתקיים. טוב, אז איך עושים את זה ואיך לא? כל זה טוב, בהרצאה שלפעמים. יאללה, בואו נתחיל זריז. שלב ראשון נקרא שלב הקדם הרהור. מה זאת אומרת? מה זה השלב הזה? שלב הקדם הרהור זה בן אדם שבכלל לא מבין שהוא בבעיה. הוא בכלל לא חושב על שינוי. מה הבעיה? נגיד אדם מעשן סיגריות. מה השם? מספרים שאיזה אחד הלך ברחוב, בניו יורק. מה אחד מה השם? עומד מול בניין משרדים, סיגריה בפה. סיגריה, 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 סיגריה. ניגש אלינו, תגיד לי כמה אתה מעשן ביום. מה אמר לי? שלוש קופסאות. אמר שלוש קופסאות, מאיזה גיל? אמר לו 16. אמר לו, אתה היום בן? אמר לו 56. טוב, העיתונאי שולף למחשבון, עושה חישוב זריז. שלוש קופסאות, 30 דולר. כפול, 365 בשנה. כפול, 40 שנה. שווה! הוא אומר, תראה כמה כסף אתה זורק על סיגריות, הוא אומר לו. אם לא היית מעשן, יכולת לקנות כזה בניין משרדים. זה עם הסיגר, עומד ככה. אומר לו עיתונאי, אתה מעשן? אומר לו, חס ושלום. אומר, נו, יש לך כזה בניין משרדים? הוא אומר לו, לא. אומר, אתה אומר, אני גם מעשן וגם הבניין שלי. לא יפה. הוא הביא לך הוכחות, אבא, אתה זורק את הכסף שלך לפח.
אבל הבן אדם הזה הוא בעצם של קדם הרהור, בכלל הוא מבין שיש בעיה. תגיד לו, תקשיב, מי שמעשן, כל סיגר הזה 5 דקות מהחיים מוריד לך. הוא עושה את זה, ממתי מוריד? מהסוף? הוא יראה לך תמונה של סבא שלו התימני, שמדליק את הסיגריה, הוא גת עם הולדת של גיל 100, אתה מבין? אתה רואה, זה סבא שלי, אחי, אנחנו חיים לנצח, אבא לי. אתם אשכנזים את הסוף, אנחנו עזב אותך, אתה מבין? הוא בקדם, הוא בכלל מבין שיש בעיה. ספר על עצמי, הרי אני לא זכיתי לבלד אדם דתי. בסדר, עד גיל 25, חילוני גמור, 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 גר ברצליה, נהדר. עכשיו, למה אני אומר את זה? שלחו אותי לסמינר הערכים. הייתי בסמינר הערכים, סמינר האקדמי, מה שנקרא, אתה יודע, חבר החכמים, מה שנקרא. אני בסמינר האקדמי, הם שמו אותי בחדר עם בחור כיפה סרוגה. גם בא להתחזק. טוב, בשלב מסוים נכנסה שבת, ואז הבחור עם הכיפה סרוגה עושה, יום! לא יודע לי תאור בשירותים! שכח לי תאור בשירותים! מה שלא, מה הבעיה? אני אגיד לך. אסור לך. אמרתי, מה אסור? לך אסור. זאת אומרת, אני בתור אדם לא דתי, אתם בדתיים יש לכם בעיות, מותר להדליק, אסור להדליק, לא קשור אליי. זאת אומרת, האדם נמצא בקדם הרהור, בכלל לא מבין, יש בעיה, אין בעיה, אני בסדר, לא בסדר, הוא בכלל נמצא בפלטפורמה אחרת, יופי. עכשיו, זו נקודה מאוד חשובה להבין את זה, א', למד זכות על אנשים שלא משתנים באמת. מצד שני, איך עוברים מקדם הרהור להרהור? איך אני מביא בן אדם שהוא בכלל לא מבין שהוא לא בסדר? להבין שהוא לא בסדר. מה הוא יעשה עם זה עוד משהו? עכשיו זה נכון בחזרה בתשובה, זה נכון לכל דבר. מה הבעיה בדבר הזה? בעדינות, מפאת כבוד המקום, אני אגיד לכם, מה הבעיה? תארו לכם מישהו מסוף האולם פה, מסוף האולם, נגיד, חולצת נעליו. פעם אחרונה החליף גרביים, מלחמת עופרת יצוקה. שומר החומות, אל תגיד, הרב לא רציתי לדחר בזה. עכשיו אני נכנס לחדר, איזה סירחון. עכשיו, הוא יושב על הגרביים של עצמו ולא מריח. יש כאלה אפילו... אוהבים את הסירחון של עצמם, זה שלי, של מישהו אחר, איך שמגיעים, בסדר? שימו לב טוב, כמו שאדם לא ער לסירחונות הפיזיים שלו, כך לפעמים, חס ושלום, אבל ההתנהגות שלי מסריחה, ואני לא מודע לזה, בסדר? יכול להיות שההתנהגות שלי מסריחה, מה הבעיה, מה הבעיה, מה עשיתי, מה עשיתי? אז איך אני יכול להביא בן אדם להבין שהוא צריך להשתנות? א', מידע. תתחיל לשמוע הרצאות. לקרוא ספרים, לקבל מידע כדי להבין, שמע, לא ידעתי שאני לא בסדר, אני לא ידעתי. יש אנשים שומרים שבת, אומר המשנה ברורה, מי שלא לומד הלכות שבת, יכול להיות שהוא חושב שהוא שומר שבת, הוא פשוט לא יודע את ההלכות. ידע ייתן לי לפחות את ההרגשה, אוקיי, אני צריך להשתפר, אני אחליט אם אני אשתפר או לא. מידע זה הכלי הראשון. מידע גם כולל, תקשיבו טוב, את הידיעה, תקשיב טוב, זה אפשרי. יש אנשים שעשו את זה, זה אפשרי. אל תשבר, תחליט שאתה רוצה. אז מידע זה דבר ראשון. דבר שני, זה המושג של ביקורת. אני אומר לכם ברצינות, אם לא ייתנו לי ביקורת, אני לא אשתנה. למה שאני אשתנה? אז מידע זה גם סוג של ביקורת. אבל תקשיבו טוב. תארו לכם, הייתם מעירים לי, פנגר, איזה שיער ורוד מגעיל יש לך? הייתי נפגע לפי דעתכם? למה לא? כי אין לי שיער ורוד, נכון. מתי אני פגע? שיש לי. נגיד, והיה לי שיער ורוד, והייתי אומר לי, שיער ורוד מגעיל. הייתי נפגע, אוקיי. זאת אומרת, שימו לב טוב. אם מישהו מאיר לכם ואתם נפגעים, סימן שהוא צודק. אם מישהו מאיר לכם, אשתך, בעלך, ואני נפגע מזה, סימן שהוא צודק. אם הוא לא היה צודק, אני פיקס, לא מזיז לי בכלל. שגיד מה שהוא רוצה. זאת אומרת, פעם באה, אם אתם מקבלים ביקורת, קבל את האמת ממי שאמרה, זה לא נעים, אני מסכים איתך, תבלע את זה, אבל תסכים איתו. קח אחריות אפילו על אחוז אחד. לא כל מה שהוא אומר זה נכון, אין לי בעיה. אבל אחוז אחד כן, קח אחריות על אחוז אחד הזה. תחליט, אני גדל מזה. ניסו לבדוק למה אנשים לא גדלים מטעויות. למה לא לומד הכישלונות שלי? מה הבעיה שלי? מצאו שאחת הסיבות שאנשים לא לומדים מטעויות שלהם, כי הם עסוקים, תקשיבו טוב, יותר מדי בלהגן על האגו שלהם, במקום זה צריכים לקחת את זה וללמוד. במקום להגן על האגו, תלמד. במקום להגן על האגו, תשתפר. זה הדרך היחידה להשתנות, אחרת אני אשאר איך שאני ואחרי 120, אני אגיד איפה הייתי כל החיים שלי. כי שם יש ידע, אתה מבין? שם, אבל זה מאוחר מדי. דבר ראשון, ידע, דבר שני, ביקורת, דבר שלישי, תפילה. אל תוותרו על תפילה. תתפללו על עצמכם, על אחרים, לא לוותר על תפילה. תפילה עושה המון. זה לא נראה לנו, אבל תמשיך להתפלל, כי תפילה בסופו של דבר יוצרת איזשהו סדק בלב שנרצה אולי להשתנות. אז עברנו מקדם הרהור להרהור. הרהור, הכוונה מתחיל לעבור לי בראש, למה אתה צודק? בלי נדר בעזרת השם. מה שמניע אדם למעשה, שתי אפשרויות. או כאב או הנאה.
האדם לא יעשה בחיים סתם משהו. אם אתם באתם לפה, אתם מחפשים או הנאה, אני נהנה משהו, התורה, מהדברים האלה, או שאני לא רוצה כאב, אני בבית, אשתי תחפור לי, לא בלב. או הנאה או כאב, אין משהו אחר. גם שאני שומע תורה מצוות, אני שומע תורה מצוות, כי זה כיף לי. מה זה כיף לי? בעולם הזה, בעולם הבא, לא חופת לי. אני אקבל מזה הנאה. גם אם אני אומר, אני עושה לשם שמיים לגמרי, אין דבר כזה. גם שאני לשם שמיים, אני נהנה מזה, שאני אדם צדיק וכדומה. אותו דבר, כאב, סכים מצוות. אין כל הכל, אין? סתם, לא. סתם, סתם. אני מפנק את זה. כן. שנייה, אני מברך. ברוך אתה עד היינו, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בי דברו. אמן. אשכנזי? פנגר, אתה אשכנזי, לא רואים עליך, אתה יודע? היינו תוכלו משלם שלנו. מי שאמר לי, פנגר, אל תיפגע. אבל אם אין תימנים, אין ג'חנו. אם אין מרוקאים, אין מופלטות. אם אין תימנים, אין קוסקוס. אם אין רק אם אין קובי. אם אין אשכנזים, אין דבר. שלום. למה אנגל, פיל תפיחס, וזה? קוגל, תשאול, את הכל שלנו, חבר'ה, יש כבוד. קיצור. איפה הייתי? מישהו מקשיב פה? יפה, כאב. קח לי למשל דוגמה. למשל, אשתי אומרת לי, צדה לי את הברז בשירותים, הוא מתנדנד. אני אומר לה, בעזרת השם. למה אני לא קם ועושה, אתה יודע? אני אגלה לך. כי לקום ולעשות זה כואב. אבל גם לא לעשות זה כואב. כי היא חופרת. אבל בתת מודע, אני לא שם לב לזה, אני עושה חשבון. מה יותר כואב? לקום או לא לקום? תכלס, אני אומר לך, יותר כואב לקום. לכן אני לא קם. מתי אני אקום, אתה יודע? שאשתי תתפרץ עליי. כמה מה זה לך? אתה סדר, אתה נהיה. טוב, אני הולך, אני תרגע, אני הולך. למה קמתי והלכתי? למה? כי פה, להמשיך לשבת, יותר כואב מאשר לסדר את הברז. מה שמניע בן אדם, או כאב או הנאה. יופי. אם אתה רוצה לעבור, שים לב טוב, מהרהור לשלב של החלטה, אני עושה, תעשה יתרונות וחסרונות. מה זה יתרונות וחסרונות? תנסה להמחיש לך, אם אתה לא עושה את הדבר הזה, מה תפסיד? איך תראה בעוד שעה, בעוד שנה, בעוד 10 שנים, איך הילדים שלך יסתכלו עליך, מה יהיה בעולם הרוחני הבא? תנסה להמחיש לך כמה אני מפסיד אם אני לא משתנה. או להבדיל, כמה כדאי לך להשתנות. אספר לכם על עצמי, אני מעדיף תמיד עידוד, אבל אני סיפרתי, הייתי בלילות בחול המועד פסח, אז אני בחול המועד פסח הייתי בקיבוץ חפץ חיים. פעם ראשונה, הייתי סגור עם אשתי בחדר שבוע שלם. אז בכם מה, כמה מה, אז בכם מה. פשוט מאוד, בדרך כלל, אתה יודע, העירה לי, למה לא סוגר את המשחת שיניים? אמרתי לה, מה? אמרתי, למה אתה לא סוגר את המשחת שיניים? עכשיו, למה זה קרה עכשיו? אנחנו נשואים 25 שנה אח שלי. למה נזכרה? אני לא הדרדרתי. לא שפעם הייתי סוגר, עכשיו לא סוגר. אני אפילו לא סוגר, אוקיי? אני מאמין שאני מכין לבא בתור. זה כאילו כמו ממלאים נטלן. מכיר את זה, זה הכנה. אז למה בבית לא מהירה לי? כי בבית יש לי עוד ילדים. אז יש את מי להאשים. שאין לבד בחדר, או אני או היא. אבל למה אספר לכם את זה? כי אמרתי לה, אין בעיה. הערת לי, סבבה. אבל תדעי, אמרתי לה, היה בעל אחד שגם אשתו עירה לו, שהוא לא מסוגל משחת שיניים, והבן אדם לקח את זה כשליחות, אוקיי? אמר, אני סוגר. אמר לעצמו, משפטים מעצימים, אתה מסוגל לסגור. הלך עם האצבע ככה, סגור. עשה אותו בפלאפון, סגור את המשחה. והוא סגר! שבוע שלם הוא סוגר. אבל אחרי שבוע שלם, הוא סוגר את המשחה, ואשתו לא אמרה לו מילה אחת טובה. אלא היא באה אליו, אמרה לו, תגיד לי, שבוע שלם אתה לא צריך שיניים? היא רואה את המשחה סגורה, שתי אפשרויות, האחת מצחצח וסוגר, לא. אפשרות שנייה לא מצחצח שבוע, יותר הגיוני. זה יותר הגיוני? אז אני אומר, תקשיב, לעבור מהרהור להחלטה, צריך או חסרונות, להמחיש לעצמי כמה אני מפסיד, שיהיה כואב לי הבלה, או יתרונות. את רוצה שהוא יעשה משהו, תעודדי אותו, תחזקי אותו, לא רק ביקורת, אנחנו חפשים את הביקורת הזאת. ולכן לחפש את הדברים הטובים, מה יצא לי מזה. תחשוב, אתה מסיים את השס. דף היומי, אני אומר את זה לעצמי, אין אחד מאיתנו שלא יכול להקדיש 40 דקות ביום לשבת בשיעור דף היומי. מבין, לא מבין, עזוב אותך, זה חלק מהם, יסבירו לך. שבע שיעור, תחשוב עוד 7 שנים, אתה חוגג סיום השס. תחשוב איזה הרגשה תהיה בבית, אבא לי. תחשוב איך הילדים מסתכלים עליך, אבא שלי סיים את השס. אתה עושה את זה באולם מצידי, תבין? תחשוב על זה, שיהיה לך יתרונות, שמשהו יניע אותך למעשה. כי אחרי זה נשאר בראש, בעזרת השם, עוד יפה, אני לא רוצה. תראו, אני גר בקריית ספר. אני מתפלל כל יום, בלי נדר, בנץ, בסדר? במניין שנקרא אנשי ירושלים. שני ספסלים לידי, היה עד לפני שבוע, בן אדם בשם שמואל סגל. זיכרונו לברכה, שמואל סגל,
אדם עם 16 ילדים. אדם מתוק, המחל, לא מדבש, חצי קריאת ספר על הידיים שלו. הבן אדם הזה, מעבר שהוא מלמד בתלמוד תורה, הוא מפקד זקה אצלנו היה, הוא היה ביחוד הצלה, הוא היה בעזר מציון. אני אומר לך, בן אדם, איש חסד, מהבוקר עד הלילה. מהבוקר עד הלילה. פרפר, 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 כולה בן 50. חזר מכנס בעזר מציון. חזר, הגיע לקריה שם גרים, עצר שנייה אותו בצד, הרגיש אותו טוב, עצר בצד, שם את העיניים, בום, זהו, נגמר הסיפור, דום לב, נפטר. לא אמר שלום, לא נפטר מאף אחד, תחשוב איזה פחד, שוב, אני מברך את כולנו, אחיות ימים ושנים. אבל אם אנחנו נשאר בהירורים, בעזרת השם, יום אחד, בעזרת השם, חז ושלום, אני אומר פעם, אנחנו צריכים היום בקולות ישמעו. אז עברנו, משלב של קדם הירור, שואל בעזרת השם, אני לא בכלל מבין שיש לי בעיה. עברנו להירור, אמרנו על ידי ידע, תלמד, תשמע, תקמה שיעורים, הרצאות, הלכות, תקרא ספרים. עברנו מקדם הירור להירור. אנחנו מהרים בעזרת השם, אמרנו או כאב או הנאה. עברנו להחלטה. אתה יודע מה הרב, אתה צודק? מחליט. כשאתה מחליט, תעשה גם הכנה. מה זה הכנה? תהיה מוכן לקשיים. תעשה תוכנית, אל תקפוץ ישר למשהו שאחרי זה תשבר לי, אתה מבין? להבדיל, להבדיל תורה, וקח דיאטה אפילו. אדם מכניס לו דיאטה, אם הוא עכשיו תדעו, אני מכניס דיאטה, אני יורד 10 קילו ביומיים, בסדר? הוא יתחיל עצום, הוא ישבר. ואז יגיד לי, אתה אומר, הרב, זה לא בשבילי, זה לא בשבילי. זה ברור שזה בשבילו, רק מה, הוא לא עשה תוכנית נכונה. ככה זה בדת, ככה זה בכל דבר. תשאל אנשים איך עושים את זה. תעזרו לי לעשות את זה נכון. תעשה תוכנית עבודה. תתכונן, גם תתכונן לקשיים. כי 100% יהיה לך קשיים בדרך. יהיו דברים שיפריעו לך. תהיה מוכן לדבר הזה. אתה יודע שהרבי מסקולן, הוא היה ברומניה. תפסו אותו מלמד תורה, ואז הקומוניסטים עשו את זה, זרקו אותו לכלא. נתנו לו 20 שנה בהתחלה. עכשיו הוא היה שבור, אתה יודע? היה שבור. קם בבוקר, צריך להתפלל. הוא הגיע לברוך שאמר. ברוך שאמר, והיה העולם, תמיד זה הכל שבח לקדוש ברוך הוא. ואז הוא מגיע, ברוך גוזר ומקיים. זאת אומרת, מה, אנחנו משבחים את הקדוש ברוך הוא, מה זה גוזר? גוזר דברים לא טובים, כביכול, גזרה, תאמין, זה גזרה מלפניי. אין לך רשות להערר אחריה. מה זה ברוך גוזר ומקיים? מה זאת אומרת שנפל לו חידוש, ששינה לו את החיים, ועזר לו להתמודד בתקופה הזאת, שזה היה פשוט ברוך גוזר, נכון, הקדוש ברוך הוא גוזר, אבל הקדוש ברוך הוא יחד עם הגזרות שלו, נותן לך כוח ומקיים. אלוקים לא יעמיד אותך בניסיון שאתה לא יכול לעמוד בו. קח את זה בחשבון שהחיים הם מדויקים, מדויקים. אלוקים נותן לך בדיוק מה שאתה צריך. אנחנו בבוקר ברכנו, ברוך את השם, שעשה לי כל צורכי, נכון? על מה מברכים את זה? מה זה שעשה לי כל צורכי? על מה מברכים? נעליים. נעליים, בסדר? עכשיו תשים לטוב, נגיד את המידת נעליים 42. אני החלטתי לפנק אותך, מביא לך 46, אחי. כך, כך, עליי, כך יותר, מה אכפת לך? אני עושה לך טוב או רע? אבל למה? נתת לך יותר, תמיד עדיף לכאורה יותר. שעשה לי כל צורכי, תקשיבו טוב. אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא. כמו שבנעליים אני צריך בדיוק את המידה, למרות שהיה לי זה אחד, אמר לי הרב, אני לא מסכים איתך, אני קניתי נעליים שתי מידות קטנות. אתה יודע למה? הוא אומר לי הרב, זה כל מה לוחץ, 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 אבל אתה לא יכול להבין מה זה לחזור הביתה, אחרי יום עבודה שלם, ולחלוץ את הנעליים. זה קצת מזוכיזם, אבל בגדול, כמו שבנעליים, תקשיב טוב, אתה צריך בדיוק את המידה שלך, בסדר? אז ברוך, אני אומר, שעשה לי כל צורכי, כמו שבנעליים זה בדיוק מה שאני צריך, ככה כל צורכי. ככה אתה מקבל פרנסה ובריאות ואישה וילדים, בדיוק מה שאתה צריך, אבל לא, אני רוצה לי משהו אחר. אתה תקבל מה שאתה צריך, מה מילה. ועל זה אני רוצה להודות לקדוש ברוך הוא, כי לפעמים אתה לא מרוצה מה שיש לך. לא מרוצה מה שיש לך. אתה יודע, אני גם בקראת ספר, אחרי תפילה ביום חמישי ניגש אליי אברך, אומר לי הרב, אני, יש לו איזה עסק, יש לו רואה חשבון ברמת גן. הוא אומר לו, יום אחד הוא דיבר עם רואה חשבון, אתה נשארו קצת אחרי השעות העבודה, דיבר איתו. אומר לו, רואה חשבון, בוא נספר לך סיפור של השגחה פרטית. אומר לו, רואה חשבון, אתה רואה את הבניין הזה? בעל הבניין, היה נוהג, הוא כבר נפטר, הוא היה מגיע כל שנה, כל חודש, סליחה, לקח את השכירות, כל חודש היה מגיע השכירות. יום אחד שאלתי אותו, הרואה חשבון שואל את בעל הבניין, מה אתה עושה בחייך? אמר לו, אני מנהל חשבונות. מנהל חשבונות? הוא אומר, אני רואה חשבון בין לי בתים, אתה מנהל חשבונות בלי לפגוע. אמר לו, אני אגיד לך, אני הייתי רואה חשבון כבר שנים, הייתי בתקופת קום המדינה, אז הייתי רואה מנהל חשבונות צעיר, עבדתי אצל חברה קבלנית, אצל קבלן. יום אחד, הקבלן לא שילם לי, לא שילם לי את החודש. טוב, אני אומר, אני אדם מדהים, אני לא מסוגל, אתה יודע, לדרוש, לא הייתי מסוגל. אז כאילו, שתקתי. חודש שני, לא שילם לי.
תמיד כבר לא מצחיק, זה תמיד קום המדינה, זה לא שיש לי חשבון, מצב קשה. אבל לא נעים לי, אני לא מסוגל. עוד חודש לא שילם לי. חודש שלישי לא שילם לי, אשתי כבר התהפכה עליי. יש נשים בעין הרע, תעשו, הופה. קפוצ'ינו אין, סתם, אני מתקיל אותך. עד שאני אשאר פה עוד סוף הערב חפק לי יעשה פה בר. איפה היינו? הקפוצ'ינו דיבר אותי. יפה. אשתו אמרה לו, תקשיב, אתה לא חוזר הביתה בלי המשכורת, חלאס, חלאס, תבקש, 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 תרגיע, אני הולך. הוא בא אליו, תקשיב, לא נעים לי, אתה שלושה חודשים לא שילמת לי, אשתי חופרת, אתה יודע, תעזור לי, מה, תעזור לי. הוא אומר לו, הקבלן, אני אוהב אותך, אבל תשים לב, אין לי כסף, אתה נהל חשבונו, אתה יודע את החשבון, אין לי כסף מזומן, מה אני אעשה, המצב קשה, אין לי כסף. אמר לו, אני חכה, אבל יש לי אישה, מה, תגיד לה, אתה את זה, מה אני אעשה עכשיו? אמר לו, הקבלן, אתה יודע מה, יש לי פרדס, אין לי מה לעשות אותו. קנה אותו מזמן, אני לא מטפח, אין לי זמן, אני עסוק בבניין. קח את הפרדס מתנה במקום הכסף. קח את הפרדס, יש פטפוזים, תמכור אותם, פרדס. טוב, הוא לא, פה פרדס, פרדס. חוזר הביתה, אומר אשתו, יש לנו פרדס. אומר, תגיד, אתה אפוי 100%, כאילו. אתה נולדת ככה, עברת איזה קורס, כאילו. מה נעשה עם הטפוזים האלה? אין לנו כסף, עכשיו גם צריך למכור אותם, אבל יש לך את הדפוק, כאילו. אומר, זה מה שיש, כאילו. הוא אומר, אבל תראה, היא צחקה עליי, אבל היום הפרדס הזה קוראים לו רחוב ביאליק ברמת גן. וקיבלתי 3 בניינים על הפרדס הזה. אני כבר חיתנתי את הנכדים שלי עם הכסף הזה, שעשה לי כל צורכי. אתה יודע, אתה לא יכול לדעת מה אני צריך את זה, מה זה יעזור לי עכשיו. אתה לא יודע, תן לבורא עולם לנהל את העניינים, אבל תעשה הכנה, תתכונן לקשיים, ותזכור מה שאני אומר לך עכשיו. כל פעם שאלוקים נותן לך מתנה, הוא אורז אותה בקושי. כל פעם שאלוקים נותן לך מתנה, הוא אורז אותה בניסיון. אין מתנות חינם, אין דבר כזה. הכל הזה בחינם יחסית למעשים שלנו, אבל בגדול אין מתנות חינם. חייב להיות ניסיון, אלוקים בוחן אותך במידות, בתורה, בתאוות, מה שתרצה. זה כדי לתת לך מתנה. אלוקים בוחן אותך גם בדברים הקטנים. אתה יודע שמשה רבנו, נהיה משה רבנו, למה? אומר לו מדרש, כי הוא היה רועה צאן. ויום אחד הוא רועה צאן את צאן יתרו, וגדי אחד בורח לו. בורח! אם הייתי משה רבנו, כברה, ברח, ברח. לא, יתרו לא היה פרייר, היה לו בטח שם איזה 700 ראש, אני יודע כמה היה לו שם, אז אחד כפרה, מה, והוא סופר אותם? מי סופר? משה רבנו לא ויתר, הוא רדף אחרי הגדי. תחשור, משה רבנו רודף אחרי גדי. זה לא, כאילו סתם, לא נעים, אתה רואה את הרב רץ אחרי הגדי. רץ אחריו, מגיע למעיין של מים, והגדי היה צמא, היה צמא. אם הייתי משה רבנו כביכול, הייתי בא אליו, חתיכת, מוריד לו בעיטה, מפרק את הגדי הזה, יחתכת חצוף אחד. אני צריך לרוץ אחרי יא צמא, בוא תסביר לי, למה לא כל הכבשים היו צמאות? למה רק הוא צמא? זאת אומרת, שכולם שתו, הקונילמל הזה, חלם! אני עושה עם הגדיות, אני לא יודע מה, כאילו, יא חתכת חצוף, אני צריך לרוץ אחריך! פרק כמו מוציא לו את הקרנה, אנחנו עורף לו את השחיטה עכשיו. אתה הולך לצלעות, צלעות אליו, כאילו, אתה חושב, לא משה. לא, משה רבן לא אמר את זה. הוא לקח תגדי את הכבש הזה, שר אותנו אותו סקמח. זאת אומרת, זה סקמח. אתה יודע שהרי חז"ל אומרים שאם אדם גונב שור, גונב שור, טבח מחר אותו, צריך לשלם 5 שברים. אם הוא גנב כבש או גדי, כמה הוא צריך לשלם? 4, למה? זה בושות, למה שם אותו על ה... שור עומד רוב הזמן, אחי, מה קורה? כבש או גדי הם רובצים. היית פעם באיזה רפת או לא באיזה דיר כזה? תחשוב, כל הרצפה שמה? סלח. הגדי כולם... בג'יפה הזה. משה רבנו שם אותו על, תחשב כל העורף שלו, לך! בורא עולם מסמן אותו. עמדת בניסיון הזה, כמו שאתה היית רועה צאן יתרו, וחסת על גדי אחד, אני עושה אותך עכשיו רועה עם ישראל. והזוהר יקרא לך רע מהנה, הרועה הנאמן. עכשיו, משה רבנו לא ידע את זה, אתה מבין? אלוקים לא שלח לו הודעה, תקשיב, יש לך ניסיון עכשיו עם הגדי, רוץ עליו, זה ישתרם אליך, אני אומר, רוץ, רוץ. הוא לא ידע את זה, תבינו, זה... מה? עכשיו, לך, אני שמעתי את המדרש הזה, כולם מכירים את זה, הייתי בהלם. תחשוב, אני, חס ושלום, אבל זה נראה שאלוקים עסוק בדברים גדולים, אחי. לא יודע, יש לו אוקראינה, רוסיה, יש בלגן הראש, תמיד יש מלחמה גרעינית עוד רגע. לא, הוא רדף אחרי כבש, ירדף אחרי כבש, אתה מבין, הוא בלוט, רץ אחרי תרנגולת. שרץ, אכפת לי ממנו. לא, הוא לא מזיז לי את הריס אפילו, מה, עזוב אותך, יש לי זאת חשוב על הראש. לא, חס ושלום.
יש השגחה פרטית על כל דבר קטן, מה מילה? אין אדם נוקף, נוקף אצבע מלמטה. אם לא מכריזים מלמעלה, אתם מה זה מכריזים? מי שגר בעיר, אתם יושבים מכריזים הודעות, לא יודע, קורה משהו, יש הכרזה. על מי מכריזים בשמיים, אתה יודע? תחשוב, בשמיים יש דברים רציניים, לא דברים פיצ'פקס. על מי מכריזים בשמיים? אומרים חזל, אין אדם נוקף אצבע מלמטה. מה זה נוקף? נוקף לקבל מכה. אתך דוגמה על עצמי. אני רציתי בבית יחף. זכותי, בעוונותיים, בסדר? בשמה יש את האצבע קטנה ברגל, אתה יודע? בשמה יש את האצבע קטנה. אני אגלה לך, לבדוק האם הרעיתים במקום או לא. עכשיו, קיבלתי טלפון, אני רץ לטלפון, הבן שלי קורא, אבא, יש לך טלפון, אני רץ. יש לי בסלון, שולחן, כל רגל מלמיניין, אחי. תוך כדי ריצה, בא אצבע קטנה, פאקס, ניסם את זה. למה התעצבנתי? למה התעצבנתי? לא שמעתי את הבת קול. פאנגר הולך לקבל מכה באצבע הקטנה. לצורך העניין, בוא נתחזק באמונה שאין מקרה בעולם. השם אמר לו כלל, אני אומר את זה לעצמי, תתכונן. שוב פעם, עברנו מקדם הרהור, לא מבין מה הבעיה, למה אני צריך את זה בכלל. אוקיי, שמענו, הבנו בהרצאות, צריך להשתפר, יאללה, יש לי הרהורים. אני מתחיל, אתה יודע מה, אתה צודק, אבל איך אני מזיז את עצמי מההרהורים לתכלס החלטה והכנה? אני מתחיל להבין, תקשיב מה יצא לי מזה, או חס ומה אני אפסיד אם אני אשאר בהרהורים האלה ולא יתחיל תכלס לעשות משהו. עשיתי הכנה, גם לקשיים, יוצא לדרך. עושה מעשים. מעשים, תזכרו את הכלל. אחד עדיף מאפס. תקשיבו לי טוב. אחד עדיף מאפס. פירוש דבר, במעשים שלא ימצב הכל או לא כלום. או שאני צדיק יסוד עולם, או שאני לא עושה שום דבר. ממש לא. כל דבר קטן, פעם אחת תפילה במניין, עדיף משהו בכלל לא. זאת אומרת, אם אתה אומר לעצמך, תשמע, אין לי זמן, אני עובד, לא יודע מה, כל מיני תירוצים. תבוא תפילה במניין אחת, מה חיכה לך, מנחה, ערבית, תבוא אחת. אבל הרב, אני לא מפל בכלל במניין, תבוא אחת, אני מחבל בלי. תבוא לשיעור תורה אחד אפילו בשבוע. מה שאתה יכול, אל תגיד לי, לא הרב, זה כלום אחד. עדיף מכלום עמך. תחטוף מה שאתה יכול. אחד עדיף מאפס. ברור שעדיף שמונה, עשר. אבל אחד עדיף מאפס, תזכרו את זה. ואז מגיע השלב הנוסף של השימור. קדם הרהור, הרהור, החלטה, מעשים ושימור. אתה יכול לשמר, כולנו התחלנו הרבה דברים. איך משמרים? אל תשאר לבד. לך לשיעור, שיהיה איתך עוד אנשים. תעשה חברותה, אני אומר לך, תשלם להברך שילמד איתך. משהו שיחייב אותך, אל תשאר לבד. אתה תשאר לבד, זה יפה, אתה לא תחזיק מעמד. אתה חייב קבוצה, אתה חייב להתחייב, אתה חייב לשלם מה שנקרא, כדי שזה יחייב אותך להתמיד. והשלב השישי והאחרון נקרא נפילה. וסליחה שאני אומר, כולם נופלים. אין אחד, אחד, לא שניים, אחד שלא נופל. עד כדי כך שאני אגיד לכם, שחזל הרי אומרים, שבע יצפול צדיק וקם, זאת אומרת גם צדיקים, יש להם לפי דרגתם את המעידות שלהם. אנחנו בפרשת קדושים, קדושים תהיו, ככה אומרים בפסוק, אומר שם רשי, קדושים תהיו, יכול כמוני, כביכול, קדושים תהיו כמוני, לא, קדושתי גדולה משקדושתכם. אומר הרבי מזידיצ'וב, אומר כך, רק אצל אלוקים יש רק עליות. אצלנו, אצל הבן אדם, אנחנו לא יכולים כמו הקדוש ברוך הוא. יהיה לנו עליות וירידות, כמו האקג של הבן אדם. עליות, ירידות, עליות וירידות. אבל, א', בעליות, אל תעוף על עצמך. אני מכיר את עצמי, אני פתוח אתכם, לא אכפת לי, אני לא מתבייש כל כך. אני מכיר את עצמי, ברגע שאני מתחיל להרגיש טוב בעצמי, פאנגי על כל הכבוד אותך. אחי אתה תותח. חס ושלום, אם אני מרגיש את זה, לוקחים לי תותח, בוא, בוא שנייה, בוא, בוא. יש חושת לעבוד בצד השם. ככה זה בתורה, ככה זה במידות. אם יש מישהו במשפחה, לא משנה, משפחה מורחבת מאוד, שלא תדעו, שלא יודעים. שקצת הוא מאתגר אותי, מאתגר אותי, בסדר? לא משפחה שלי, לא משנה, משפחה מורחבת, מאתגר אותי. אם אחד הגיע אלינו הביתה, והרגשתי, אין לי כוח לבן אדם, זה לא. אלוקים אמר לי, אין לך כוח? נתן לי כאב בטן בקטנה. כנס לחדר בלי המזוזה, כנס, כנס. תחשוב על מה שעשית עכשיו. בחצי שעה לא יצאתי משם. אלוקים אמר לי, תקדק את הדת. לא, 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 לא. ברגע שאתה עף על עצמך, עדיף שלא תעוף. תמיד תשאר עם ענווה, עם פשטות, פשטות. זה מצד אחד. מצד שני, אני רוצה גם מה אני עושה כשאני נופל. מה אני עושה כשאני נופל? תקשיבו, אני היה לי תוכנית בכיכר השבת, זה כזה, תוכנית עם רעיונות של אנשים. אחד מהאנשים שהיה אצלנו זה היה צבי יחזקאלי. צבי יחזקאלי, בחור מקסים, אפרופו דף היומי, סיים לפני חודשיים את השס, חודש וחצי אפילו. בדף היומי, תמיד לאט לאט, תא, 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 סיים את השס. בקיצור, אני מכיר אותו הרבה שנים, עוד לפני שהוא היה, מה שנקרא, בעל תשובה ממש. את אשתו אני מכיר, מכיר את שניהם. למה אני מכיר את זה? הוא בתוכנית אומר לי, פאנגר, בוא אני אלמד לך שיעור בדיני ערבים. הוא אומר לי ככה, הערבי צריך להתנהג אליו כמו ערבי. מה הכוונה? הוא אומר, אם הערבי קולט, אתה מפחד ממנו, יוכל אותך.
אם ערבי קולט, אחי, אני בטוח בעצמי, הוא יתפחד ממך. להבדיל, שלא יגידו שאני משווה, אני לא יודע, יתפסו אותי במילים. להבדיל, להבדיל, כמו כלב. בסדר? מה זאת אומרת? כלב. אם אתה בורח ממנו, הוא דבר אחר. אם אתה בא לכלב, בורח. בורח, בסדר? אל תנסו את זה על כל כלב, לא כל כלב. הרב אמר, זהו, זהו, זהו. אבל ברעיון, זה הלכה לא למעשה. בסדר? תשאל את הרב מה לעשות. אבל בגדול, בכלב שאתה בא אליו בביטחון, מה קרה? אוקיי, יופי. הוא אומר לי, אותו דבר, ערבים, בסדר, בלי לחץ. מה זאת אומרת כמו ערבים? אומר, תראה, יש יישוב נקרא איתמר. התנחלות, יפה. איתמר אומר לי, מוקפת גדר. גדר חשמלית, גדר, זה עם תצפיתנים. ולצרנו רב, חמישה פיגועים היה שם. חמישה פיגועים. כי הערבי קולט, אתה מפחד ממני? הנה גדרות, הנה תצפיתנים, אתה מפחד? בא לך, בסדר? הוא אומר, אנחנו גרים בבת עין. בת עין זה גם התנחלות, אין גדר, אין גדר. הוא אומר, הערבים קוראים לנו ג'אבל אל מג'נון. אלה הם חוראים, אלה הם שוגעים, הם לא מתעסקים איתם, זה לא עדיף להתעסק איתם, זה הם שוגעים. הוא אומר, לכן, תראה, ברוך השם, שזה תמיד ככה, אין פיגועים, אין שום דבר, יופי. אני למדתי מזה ליצר הרע. יצר הרע הוא כמו ערבי, מה זאת אומרת? פעם באה, אימון מפיל אותך, תעשה לי טובה, אני אומר את זה לעצמי, אני אתחזק, אני רוצה לריב איתו, שלא ישמע. אז יחפש את יופינה, אתה מדבר עליי, אה? בוא ונגבו. חס ושלום, חס ושלום. אם יצר הפיל אותך, תקשיב טוב. אתה, לא רק שאתה לא נשבר, לא רק שאת לא נשברת, אתם מתחזקים פרינציפ. תקשיב טוב, הפיל אותך, תחזק! או תורה, או תפילה, או תהילים, או שמירה. עד הרבה, שיצר יגיד, הוא משוגע, לא נורמלי, חולה, זה חולה, תגיד, הוא לא נורמלי. הפלתי אותך בקטנה, אחי, תרגע, תרגע. אחרת, תקשיב טוב. המטרה של יצר הרע זה לא להכשיל אותך בעבירות. שימו אותו דייק מה שאני אומר. המטרה של יצרה לא להכשיל אותך בעבירות. זה אמצעי. המטרה, לרסק אותך לגמרי, לייאש אותך, שבבית לא תעשה כלום. זה המטרה. אמצעי, עבירות, ייאוש, דברים כאלה. פעם באה שאתה נופל, תעשה לי טובה, עד הרבה, תנסה לראות איך אתה יותר מתחזק, לא לפחד, להפך. מה קרה? נפלתי. אני אלמד מהטעויות שלי, אני אתחזק, יותר שיעורי תורה, יותר דברים, נהדר. זה בעשה טוב. ועוד מתנה, סור מרע. מה מתנה? בקצרה. אני אספר גם פה על עצמי, דרך פעמים אני קצת פתוח היום. ברור שיש בעולם הבא שכר ועונש. אני אומר לך, לעניות דעתי, יותר מפחדים בעולם הזה מאשר בעולם הבא. לא סתם אמר רבי יוחנן מזכה לתלמידיו, יהי רצון, שתראה יראת שמיים עליכם, כי יראת בשר ודם. כשאדם עושה עבירה, אומר, רק שלא יראו אותי בני אדם, אשתי וזה. אלוקים, בעזרת השם. אותו דבר, על אותו משקל, אספר לך מה אני עושה. אני מאוד אוהב קפה. אני מחלט אמת, אני אוהב קפה. לא אכפת לי, אני אוהב קפה. מה? לא, כבר שתיתי, כבר אני... זה לא הרצאה ראשונה, כבר כולה... שתיתי כבר, מספיק את זה. תודה, זה פה, זה הספר זה אפשרי. ההרצאה הזאת נמצא בספר זה אפשרי. זה תודה שבינה. בחוץ יש לנו 7 ספרים שלנו. זכנו להוציא. סתם כדאי לקרוא ספרים בשבת, בדברים, אין לך מה לעשות גם ככה. אז מה זה? תקרא, יופי. בקיצור, איפה הייתי? אז ככה, אני אוהב קפה, נכון. עכשיו, בגלל שאני אוהב קפה, אם חס ושלום פנגן נופל, ואתה יודע, כל אחד מניסיונות שלו, אני אגלה לכם, כל מי שאתם רואים, כל הרבנים שיהיו פה, אני לא מדבר עליהם, מדבר עליי, יש לנו ניסיונות. אין אחד שיהיו לנו ניסיונות. כל מי שאתה רואה שלו חבילה. עם קשיים, עם אתגרים, כל אחד. עכשיו, גם לי יש את האתגרים שלי. אם אני נופל, בלי נדר, אני מקבל עצמי, אין קפה שבוע. תקשיב טוב, פנגר, נפלת! שבוע, תחפש אותי עכשיו, אין קפה. עכשיו, זה קטע שזה, אני אומר את זה לעצמי. כאילו, אני יכול להגיד, למה, עזוב אותי? ואני אגיד, אין קפה! אתה משוגע, תרגע, כאילו, אולי יום אחד. לא, שבוע, אין קפה. ואני באבונותיי יום אחד, שתשאל אותי את האמת עכשיו, מה אתה מפחיד אותך? שבוע בלי קפה? או אלוקים? שבוע בלי קפה. כאילו אלוקים, אתה מרגיש שאני אסתדר איתו. בעזרת השם, איזה תשובה, נדבר איתו, יהיה בסדר. קפה, בלי קפה, איך נתדר? יא חתיכת אפס, אני אומר את זה ברצינות. תקשיב, תחפשו משהו, אני מציע לכם, תחפשו משהו, שאם אתה נופל, אתה מקבל את עצמך, אתה עכשיו עושה משהו. שטוף כלים שבוע. אם אתה נופל, במשהו שאתה אומר, שמע, אז אני צריך להתחזק בזה, נפלת, שטוף כלים שבוע. אשתך פתאום תראו אותך, מה קרה? מה זה חסד? חסד זה דבר גדול, אני עוזר יותר לשם. שבוע שלם, שטיפת כלים, לא יום אחד. יום אחד תגיד, שמע, זה שווה, שבוע, יום אחד, מה זאת? משהו שיפחיד אותך, שטיפת כלים, לא, כביסה, תעשה כביסה עם את הגבר, וואי, זה בכלל מתוסבך, אתה אומר, איפה עושים, מה קורה בו? או תפסיק משהו לאכול, בלי סוכר, בלי אין קפה, משהו, פרק את עצמך.
אתה תראה, אני אומר לך, זה שומר רצח. זה שומר חזק חזק. כי אתה לא רוצה ליפול עוד פעם, אבל תהיה אמיתי. לא רק עכשיו קיבלת שבוע שלם, אתה עושה הנחות, ראש חודש, יש עניין. בשבת, בשבת אני אראה, זה בשבת, הרב שמעון, בשבת. גם בשבת אין כלום, בסדר? תהיה רציני, אמרת שבוע, שבוע. אתה רוצה שבועיים? זה קצת מפחיד, אני עושה שבוע. בואי, קשה, טוב. בקיצור, למה אני אומר לכם את זה? כי יהיו נפילות. אני חוזר לתהליך. התחלנו בקדם הרהור. לא הבנו מה רוצים איתנו בכלל, מה הבעיה. אתם תשמעו פה הרצאות, רבנים ידברו, תנסו לחשוב. משפט אחד מהרצאה היה בשבילכם, אחד. זה יעביר אותי מקדם הרהור להרהור. אתה יודע מה? וואלה, אני צריך להתחזק בזה. יש פה היה זוגיות, חינוך ילדים, לא יודע מה, עבודת השם. צניעות, כל אחד מאיתנו שמע משהו, ויודע, וואלה, אני צריך להתחזק בזה. הגעת לשלב של הרהור. מהרהור, תעבור לשלב ההחלטה והכנה. תחליט, אני מחליט, אני מתחזק בזה. ואז עושה תהליך, מה אני עושה? איפה אני הולך, למי אני מתקשר, לא בעזרת השם יום אחד, חבל, אני אומר לך, היום היא בקולות ישמעו, של נעליך מעל רגליך, כי האדמה שאתה אתה עומד עליה, עכשיו, עכשיו, אדמת חודשי, לא בעזרת, עכשיו, עכשיו, בסדר? ואז אני עושה מעשים, מתחיל, מהיום, משהו קטן, אפילו משהו, אז אחוז אחד, כשאתה מתקדם, שים לך משהו מחייב, שרזיק מעמד, שזה יהיה משקע שימור, ובסוף, גם יש נפילות, לא קרה כלום, אנחנו חוזרים חזרה, ממשיכים להתחזק, ממשיכים להתרומם, דבר אחד אחרון, ואיתו נסיים. יצא לי להיות בארצות הברית, סיפרו לי שיש שם את החיל הכי מובחר בארצות הברית, זה נקרא The Seals, אריות הים. אמרו לי, יש להם בהכשרה שלהם שבוע שנקרא שבוע גיהנום, זה שבוע הכי קשה. אז סיפר אחד מהם, שבשבוע גיהנום הזה, הפלוגה שלו עשתה עבירה, ובגלל זה שמו אותם בביצה, ביצה, של מים עמוקים, ככה להיות 8 שעות, כל הלילה. עכשיו הוא אמר, תבינו, זה ביצה קפואה, זאת אומרת, רוח בפנים. עכשיו אתה לא מגיע לקרקע, אתה צריך עם הרגליים כל הזמן ככה, בסדר? עכשיו זה ביצה, זה לא הכי מים נעימים, הכי, זה ספא. זה מים קפואים, אתה עם הרגליים כל הזמן ככה, השרירים שלך נתפסים, 8 שעות. הוא אומר, תקשיב, כל הפלוגה הייתה במים. אחרי חצי שעה, השיניים של כולם, קור כלבים. הפקדים צועקים, יאללה, מי נשבר? מי נשבר? עכשיו, אם מישהו נשבר, 5 נשברים אמרו, אתם משוחררים. הם זוכים, יאללה, מי נשבר? יאללה, מי נשבר? אתם משוחררים, 5, כולם בחוץ. כולם מסתכלים, נו, מי שבר? מי שבר? ואף אחד לא רוצה לשבר, יש לי חידה מובחרת, אחי, חידה מובחרת. שעה, מה זה אומר? הרגשתי, אני מת, אימא, אני מת, אוקיי? שמישהו ישבר כבר רמבק. פתאום אמר, אחד מהחיילים התחיל לשיר. הוא זייף, מהקוק, אבל הוא שר. והשירה הזאת הכניסה בנו התלהבות. ועוד אחד התחיל לשיר, ועוד אחד. והפקדים התחילו לצעוק, שקט! לא לשיר פעם, שרו פה יומיים! 4 שרו, 10 שרו, המפקדים משתוללים, שקט! 15 אנשים שרו, 20 שרו, עד שכל הפלוגה שרה, תקשיב טוב, הרגשתם חום בכל הגוף, אמר לי 8 שעות, אחי, קטן עלינו, קטן עלינו! הוא אמר, הצלחנו לעבוד כל 8 שעות האלה בלי שאחד יישבר. ולמדתי מזה, הוא אמר, מה הכוח של בן אדם אחד, אחד, להפיך תקווה בכולם. כל אחד מאיתנו צריך את הבן אדם האחד הזה. לבית שלנו, שהילדים לא יישברו, שאנחנו לא נשבר, שהשכונה לא תישבר, שהבית כנסת לא יישבר. תהיה אתה נחשום בן המדב הזה, פותח שיעור, עושה משהו. כל אחד בשבילי נברא העולם, תחשוב ככה. ותחשוב איזה זכות תהיה לך, שזכות הרבים תעמוד לך. ואם נעשה את זה בעזרת השם, השם יזכה אותנו, שבזכות היום הזה, שכל עם ישראל יחזור בתשובה שלמה, ונזכה לביאת השם נשאר צדקנו, ביראה אמנו, אמן. עד כאן לעכשיו. ספרים יש בחוץ, מי שרצה שאל.